comply. 1+1 = 1. 1+1. נפגשנו בבר, לידיה הייתה בעל הבתית, אני הייתי לקוח קבוע. הימים היו ימי האינתיפאדה השנייה. לא היה באמת פאב אחר ללכת אליו גם. זאת אומרת, היו עוד שניים, אבל גם אליהם הייתי הולך כל יום. בעיקר עזר לי לפגוש את הפקחים, את השוטרים ובירוקרטיות. וגם היו בעיות עם הרישיון עסק, והיינו ילדים קטנים, לא ידענו שום דבר שקשור לבירוקרטיה. אז אמרנו, אולי נקים עמותה, ואת לא צריך נעסק כמו מועדון חברים, לא צריך יהיה רישיון עסק. שם נולד הרעיון, לבר קיימא. זה לפני שהייתם ביחד? כן, כן, כן. חשבתם על בר קיימא? בטח, כתבנו את החזון ואת המטרות ואת היעדים ב-2004. חיפשנו שם שמתחיל בבר, בגלל זה בר קיימא. העמותה נרשמה רשמית ב-15 בפברואר 2006, שלגמרי במקרה... זה התאריך שהתחלנו להיות זוג. במקרה, לא ידענו בכלל שהעמותה נפתחה, כאילו, לא אבל חגגנו. אחר כך גילינו שזה בעצם אותו יום. לא חגגנו את זה כל כך, כי זה צ'יזי קצת, זה היה ולנטיין לפני כזה 2006. ואז היא לא הייתה פעילה, עד 2011-12 התחלנו. מלידיה? לידיה לא הייתה פעילה. הכנסות, היא עושה הוצאות, נולדו הילדים, היא הייתה על האינפוט, אני על האוטפוט, חלוקת תפקידים. חלוקת תפקידים ברורה יחסית. בישולים, ניקיון, שטיפת כלים, השקיית הציצים. הלו. הציצים, אבל גינה זה אני. קניות אוכל. ביחד. לקבוע דברים כיפים לעשות. אני מאמינה בחייזרים והוא לא. זה כאילו, אם יש משהו שעליו אנחנו מתווכחים קשות, זה על קיום החייזרים. היה כבר, זהו, אני חושב שניצחתי ב... לא ניצחת, סליחה. ב... אין חייזרים. הם יגיעו, אין סיכוי בכל הסטטיסטיקה. נועם יש לו איזה זן שכאילו מאוד קשה לא להסתדר איתו, כאילו באיזשהו מקום, כן. אין שום נקודה שלוחצים לך עליה ואתה לא יכול? כששופכים קפה. נכון. קפה זה כמו... פעם היחידה שראיתי אותו מתעצבן וצועק, שמעתי אותו מרחוק צועק עלו. למה כל פעם באוזן שלי? למה יש פה יתושים? אנחנו בנובמבר. גם השלמות של החיים, זאת אומרת, אם היינו יכולים להגיד גם שהעבודה בבר קיימא אינטנסיבית, כל היום יש לנו טלפונים, אני בערב פתאום חושב על הדור, אנחנו צריכים, זה לא חייב להיות ככה. אנחנו גם אוהבים את העבודה שלנו. משפחה ועבודה גם, אז חלק, זאת החוויה האנושית השלמה. לא, זה גם עוד בייבי שלנו, שבנינו ביחד מה שרצינו ומה שאנחנו אוהבים לעשות. זה לא מרגיש לי עול שאני צריכה ללכת לעבודה, זה כיף לי. ומשמעותי ומספר. למרות האקסלים וכל זה, זה עדיין, אקסלים זה אתגר לפעמים, יש בזה. גם זוגיות.